בחרנו נושא שקרוב לליבנו, ישיבת צוות. בהתנהלות השוטפת של הגן, אנו עורכות אחת לשבועיים ישיבת צוות, ומזמינות את כל מי שמעורב בכך. גננת משלימה, סייעות רפואיות. אנחנו מעבירות מידע, מתכננות מהלכים קדימה, מקבלות החלטות, פותרות בעיות, וגם רואות את זה כגיבוש. אנחנו מגיעות לישיבת צוות עם מטרות ונושאים שחשוב לנו להעביר לצוות. במהלך הישיבה גם צפים ועולים מגוון נושאים מתוך עולמם הפנימי של הצוות. אנחנו דוגלות בשיתוף ולמידה מניסיון. אנחנו מאמינות שישיבת הצוות מאפשרת לכל המשתתפים להתבטא, להגיד את מה שעל ליבם, ובכך לבנות מערכת יחסים טובה יותר, שמושתתת על פתיחות ושיתוף. בחרנו לעסוק בתיאוריה של למידה ארגונית מסיבה שאנחנו מאמינות שגישה הזאת יכולה בעצם לתת לארגון להצליח. אנחנו רואות בגישה זה תהליך של פיתוח הידע, הכישורים והיכולות של עובדי הארגון. שכל עובדי הארגון, שהם לא משנה הדרג שלהם, אם זה גננת או סייעת, הן בעצם אלה שעוזרות לארגון להצליח, שבמקרה שלנו זה הגן. בעצם למידה ארגונית מתחלקת לשניים, למידה פנים ארגונית וחוץ ארגונית. שלמידה פנים ארגונית היא למידה שמתרחשת בתוך הארגון על ידע שנצבר מפנים הארגון, ולמידה חוץ ארגונית זה מתרחשת מחוץ לארגון עם פרשנויות וידע חדש. לאחר מחשבה מצאנו שתיאוריית למידה פנים ארגונית, נמצאת מתאימה לפרקטיקה ולמציאות של ישיבת צוות. דרך הישיבה אפשר לזהות בעיות בתקשורת בין העובדים, ולאחר מכן לספק הכשרה לעובדים בנושא תקשורת יעילה. הארגון יכול להשתמש בניתוח של ישיבות צוות כדי לזהות עובדים שאינם משתתפים באופן פעיל בישיבה, ולאחר מכן עם העובדים הללו לעבוד על שיפור המעורבות שלהם. דרך המפגש אפשר לזהות נושאים שחשוב לעובדים ללמוד עליהם, ולאחר מכן הארגון יכול לספק הכשרה לעובדים בנושאים הללו. אז לסיכום, אפשר לומר שהניתוח של ישיבת צוות דרך למידה פנים ארגונית יכולה לספק מידע חשוב לארגונים. המידע הזה יכול לשמש לשיפור היעילות של ישיבות צוות, לשיפור התקשורת והשיתוף בין העובדים, ולעודד למידה והתפתחות. Created using Powtoon.